היי, מה העניינים? ברוכים השבים. אנחנו בטיפ מספר 4 בפרקטיקה רוחנית, שמי עופרי פוקס, והיום אני רוצה לדבר איתכם על משהו פשוט, קטן, כלי, שנקרא אושר. והסיבה שאני עושה את זה, זה כי ירד היורה, ומבחינתי אני מאושרת. בוא נדבר שנייה על אושר. אושר זה מעין דבר כזה שאנחנו לומדים במהלך החיים שלנו, שאנחנו צריכים לרדוף אותו. יש לנו איזשהו מקום ואיזושהי שאיפה, אני רק רוצה להיות מאושרת, אני רק רוצה להיות מאושר, אנחנו רק רוצים שהילדים שלנו יהיו מאושרים. אז מה זה בעצם אושר ולמה אנחנו כל כך מחוברים אליו? היום אנחנו כבר יודעים שאושר הוא לא איזושהי הרגשה שהיא מה שנקראת long lasting, זה לא איזה רגע שאנחנו יכולים להחזיק אותו, זה הבלכי רגעים, כמו הרגע הזה שאני פותחת את החלון ורואה שירד גשם ואני אושר. אוקיי, או שאנחנו רואים את הילד שלנו הולך, או שאנחנו רואים את אהוב ליבנו מתקרב לעברנו, כל מיני רגעים קטנים כאלה שעושים אותנו מאושרים. ובאמת יש ערך אדיר בדבר הזה שנקרא אושר, אנחנו יודעים שהוא משחרר אנדורפינים, אנחנו יודעים שאנשים שהם מאושרים יותר, הם בריאים יותר, הם נוטים לחטוף פחות מחלות, יש להם מה שנקרא באנגלית well-being, כללי יותר טוב. אז מה הבעיה? אם זה כל כך ברור שזה המתכון מספר אחד לחיים יותר טובים, למה אנחנו לא פשוט מאושרים? שאלה מצוינת. אז אחת הסיבות היא שאנחנו מחברים במהלך החיים שלנו את רגעי הפיקים שלנו עם תחושה של אושר. זאת אומרת שאנחנו ילדים ואנחנו מקבלים מתנה, פתאום יש לנו תחושת אושר. וכשעושים לנו הפתעה, אז יש לנו תחושת אושר, או שאנחנו מצליחים במה שאנחנו רוצים, אז אנחנו מקבלים תחושת אושר, ואז אנחנו לאט לאט מחוותים את הראש שלנו, ואת ההוויה שלנו לזה שכשאנחנו משיגים דברים, יש לנו אושר. אז אם זה עשה לי תחושה נורא נורא טובה בגוף, היה לי איזשהו שחרור של אנדורפינים, וקיבלתי פידבקים, והרגשתי טוב עם עצמי, אני אמשיך ואחפש את הדבר הזה שוב ושוב ושוב. ואז אנחנו נוצר איזשהו spiral effect, איזשהו אפקט של ביצה ותרנגולת, שאנחנו מחברים את רמות האושר שלנו עם ההישגים שלנו, עם ההצלחות שלנו, עם הדברים החומריים שאנחנו מקבלים. אז כשיהיה לי את האוטו הזה והזה, אני אהיה מאושרת. כשיהיה לי את הבן זוג ההוא וההוא, אני אהיה מאושרת. כשיהיו לי ילדים, כשאני אהיה רזה, כשאני אהיה בריאה, כשאני אהיה. אז אני אהיה מאושרת, אז אני אשקיע באושר של עצמי. ומן הסתם, זו חשיבה מוטעת. אנחנו תמיד נהיה באיזשהו פער, וככל שאנחנו נסתכל על הפער ואנחנו נגיד רק כש, אז אני אהיה מאושרת, הפער הזה יוצר בנו סבל. אוקיי? הנה הבעיה, ואיך אפשר לפתור אותה? אז הפתרון הוא בעצם, מתחבר קצת למי שלא ראה טיפ מספר 3, אני ממליצה לכם לחזור ולראות, אבל הוא מתחבר קצת למה שדיברנו בפעם שעברה על ההדהוד, וההדהוד של הרגשות החיוביים שלנו. כי ככל שאנחנו נתרגל רגשות כמו הכרת תודה, כמו הערכה, כמו הודיה, אוקיי? להכיר במה שיש ולתת לדבר הזה לחלחל, ה-well-being שלנו הולך וגדל, תחושת הסיפוק שלנו, ובעצם איתה מגיעה גם תחושת האושר. האושר שלנו בא מתוך נתינה, מתוך תחושה של לאהוב אחרים ולא לחכות שיאהבו אותנו. הרגשות האלה, ככל שאנחנו נקרין אותן החוצה, את ההודיה, את הוקרת התודה, את הערכה של חמלה, של אהבה ללא תנאי, נשמע מאוד אלטרואיסטי, ככל שאנחנו נאהב אחרים, אז נהיה יותר מאושרים, אבל זה נכון. ככל שאנחנו נהיה בנתינה, בהקרנה החוצה, בפתיחות של הלב, מחקרים מראים, לא אני אומרת, שאנחנו הופכים לאנשים יותר מאושרים. אז אני מאחלת לכם ולנו ולעולם, שאנחנו נדע בטח בעידן הזה לתרגל את המקום הזה של התבוננות החוצה, הסתכלות על חצי הכוס המלאה, הכרת הטוב, בנו, במה שיש לנו, באחרים, כי בסך הכל מה אנחנו רוצים? רק להיות קצת יותר מאושרים. אז שיהיה סוף שבוע נעים ועוד חג שמח. אנחנו נראה ממש בקרוב. תודה. יאללה ביי.